מרכז היום הינו בית שני ל-56 חברות וחברים. כל אחד מאיתנו הוא עולם ומלואו, המכיל רצונות, מאוויים, חלומות וצרכים מיוחדים. זהו מקום של חסד ותקווה, מקום של נחמה, המעניק תחושת שייכות וגאווה. פה נמצא אוזן קשבת, יד תומכת וחיבוק חם. במרכז היום רואים אותנו באמת, ויודעים שהמוגבלות לא מגדירה אותנו. אנו מגדירים את החיים. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים. אחד מן העולמות המיוחדים הוא מוטי מזלטרין, צעיר נאה ותוסס בשנות ה-30 לחייו. על אף היותו לוקה בשיתוק מוחין, מוטי מקפיד לקחת מן החיים לא החופן. כמו כל צעיר בגילו, מוטי מעודכן ברזי הטכנולוגיה, עושה שימוש נרחב במחשב המותאם לצרכיו, נהנה ממוזיקה, גולש ובעל רשימת חברים מרשימה בפייסבוק. מוטי לא מוותר לעצמו ולוקח חלק בפעילויות שונות ומגוונות. ישרה ואופקית, מצוין. ישרה ואופקית. קצת ימינה. גם אחרי משמרת לילה ארוכה במפעל תרכובות ברום, ברור לאיציק שהוא לא יוותר על התענוג הזה. אני יכול לשחרר? כן, אתה מזהה, נכון? לשתף את נכי אילן בבאר שבע באהבה הגדולה של חייו, הטיסה. יהיו כמה דברים הבאתי על הבועה הזה. בכמה חמור ראיתי. כמה מדעים ידעתי בהריות לאור. אני עושה גם מדוע החיים. יש כאן עוד אחים ואחיות במרכז היום, וכולנו זקוקים לכם, לתמיכה שלכם, לחיבוק שלכם, לחיוך שלכם, פשוט לכם. כל אחד מאיתנו עולם ומלואו, וביחד אנחנו עולם שלם.